וניל, מה עושים כשהכדור של וניל עף למים? מה נעשה וניל? איך העפת כדור למים? אי אפשר ללכת על המים, את יודעת. וניל, איך הפלת את הכדור? הוא אפילו לא שלך. לא, כדאי לך. וניל, לא. זה חמודה. מה את עושה? איזה חמודה. בסוף הוא יגיע. לא, וניל, לא להיכנס. רגע, וניל, לא. לא. אוי. טוב, יש לך כדור, עכשיו קר לך? בואי מפגרת, בואי.